שלום חברים יקרים, אני פה עם חברי היקר שמואל קומולובסקי, אדם יקר יקר יקר, אנחנו פה באולפן, ושמואל הוא מאמן בכיר, עשה איתי קורס באימון, ואני מכיר אותו מאז, ואנחנו נהיינו חברים מאוד מאוד קרובים, והיום הוא משתף אתכם במשהו. טוב, ברשות מוישה, שאיש יקר, אני רוצה לומר לכם דבר כזה, עד לפני 40 שנה, ההצלחה של בן אדם הייתה מבוססת, על רכישת ידע, ובהמשך היה הרבה ניסוי וטעייה. כאשר כל דבר אתה חווה על עצמך, ואז לומד לאט, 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 כאשר בשביל להגיע ליעדים רחוקים, אתה צריך להיות מהמקום הפנימי שלך מאוד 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 מצליח בשביל להגיע ליעדים רחוקים, כי תמיד אתה עובד בניסוי וטעייה, ולקח זמן עד שבן אדם הצליח לייצר הצלחות. כיום ב-30-40 שנה האחרונות, מאז ימי העצמה האישית וימי האימון, הקאוצ'ינג כמו שקוראים לו בחוץ לארץ, אנחנו בעצם נחשפים לעולם שבו לא צריכים כל כך את הניסוי והטעייה, אלא אתה בכל דרך שאתה רוצה להגיע, אתה נעזר במישהו שחוסך לך, הניסוי והטעייה הופך להיות הרבה יותר מהיר, הרבה יותר יעיל, והאסטרטגיות להצלחה נקנות ברבע זמן, בעשירית זמן, ותחושת ההצלחה והיכולת למנף אותה למקומות של הצלחה גדולה עוד יותר, נעשים בהרבה יותר מהר. אני כמאמן אישי, וכמי שמאמין באימון אישי, ונותן אמון בכל אחד שיכול להגיע לכל מקום, יחד עם מוישה, שתינו עובדים ביחד על פרויקטים משותפים, איך לעזור לאנשים להתקדם הרבה יותר מהר, למקומות הרבה יותר רחוקים, שנתנים להם אפשרות לשלוט בחיים, בחיים שלהם, גם מבחינה כלכלית, אבל הכל כמקום להצליח להיות משוחררים יותר, חופשיים יותר, ומגשימים את עצמם, את היעדים שלהם, במסגרת האישית, משפחתית, ובמסגרת כל מה שהם רואים לנכון להכניס לחיים שלהם, ואני מאחל לכולכם יום נהדר ובהצלחה, ותודה לרב מוישה. תודה רבה.